טוב, שהשיעור יהיו לעינו נשמת חביב בן רימה. רוח אדוני תניחנו בגן עדן. אמן. שיהיה להצלחת עם ישראל, אחינו שנתונים בצרה ובשביה. בשלום. בעזרת השם, שיפלו אויבינו תחתיהם. בעזרת השם, השם ינחם לכם ואתם תחרישון ויהיה שלום בארץ, ישבתם לבטח בארצכם. אנחנו נמצאים בימי בין המצרים. ימים שבין י"ז בתמוז לבין תשעה באב, שלוש שבועות, כ"א יום, שנקראים ימי בין המצרים. על שם הפסוק באיכה, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. התקופה הכי קשה של עם ישראל, שהם ימי דין, זה התקופה הזאת בין י"ז בתמוז לבין תשעה באב. כל הצרות וכל הבעיות וכל המלחמות שהיו לעם ישראל, היו בתקופה הזאת. וכתוב בחז"ל, ובחכמי הקבלה, שבתקופה הזאת יש שד שנקרא כתב מרירי, שאותו שד מטיל טיפה מרה בכל דבר שאדם עושה. כל דבר חדש שאדם עושה, הוא מטיל בו טיפה מרה כדי שיקלקל אותו. אין סייעתא דשמיא, אין. כל דבר שאדם עושה, יש בו משהו מתוך כתב מרירי, שהוא פוגע באדם שלא ילך לו טוב. לכן בתקופה הזאת צריך מאוד להיזהר, כתוב. שלא ללכת לים, לא ללכת למקומות מסוכנים, לא לתת מכה לילדים, חס ושלום, ילד לא מתנהג אפילו, להיזהר מהילדים שלא ילכו למקומות, לא להיכנס לעסק חדש, לא לדירה חדשה, לא לעשות כל דבר שהוא חדש. השד הזה שולט, כתוב באריזה, מ-9 בבוקר בערך, עד 3-4 אחרי צהריים. השעות האלה מאוד מאוד מסוכנות בתקופה הזאת. לכן בתקופה הזאת צריכים מאוד להיזהר ולהישמר. כדי שחס ושלום לא ניפגע מכל מיני אסונות, כל הבעיות שהיו לעם ישראל היו בתקופה הזאת. לכן גם כן, אנחנו נוהגים לא לשמוע מוזיקה, לא לשא אישה, לא לעשות מסיבות, מאוד מנמיכים פרופיל. למה? תקופה הזאת שנחרב בית המקדש בתקופה הזאת, החורבן בית ראשון, חורבן בית שני, כל הגלויות וכל הצרות שהיו לעם ישראל, קרו בתקופה הזאת. אבל, צריכים להבין, חז"ל שואלים, על מה עבדה הארץ? למה נחרב בית המקדש? פני. למה נחרב בית המקדש בתקופה הזאת? למה בית המקדש נחרב? שואלים חז"ל, על מה עבדה הארץ? הגמרא בנדרים בדף פ"א, וכן בבא מציע בדף פ"ה, הגמרא שואלת על מה עבדה הארץ? למה נחרב בית המקדש? אומרת הגמרא, על עוזבם את תורתי. שאלו לחכמים, ולנביאים ולא פירשו, שאלו לכל הנביאים למה עבדה הארץ, למה נחרב בית המקדש? אף אחד לא ידע לענות תשובה. עד שאמר הקדוש ברוך הוא בעצמו, על עוזבם את תורתי. אומרת הגמרא, מה זה על עוזבם את תורתי? שלא בירכו בתורה תחילה. יכול להיות. כל מה שנחרב בית המקדש, בגלל שלא אמרו ברכת התורה, שאנחנו אומרים ברכו את השם המבורך, ברוך אתה השם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. בגלל שלא אמרו את הברכה, בגלל זה נחרב בית המקדש, איפה מצינו? שיהיה כליה ויהיה חורבן לעם ישראל בגלל שלא בירכו בתורה תחילה, מה כל כך הבעיה? ועוד, הרי כתוב בגמרא אחרת, ביומה בדף ט עמוד ב', למה נחרב בית המקדש, אומרת הגמרא? בית המקדש הראשון נחרב בגלל שלוש עבירות החמורות בתורה, גילוי עריות, שפיכות דמים בעבודה זרה. בית המקדש השני למה נחרב? הרי בית המקדש הראשון עמד 410 שנה, שלמה המלך בנה אותו. בית המקדש השני עמד 420 שנה עד שנחרב בידי הרומאים. למה נחרב? שנאת חינם. מה שהגמרא מספרת בגיטין נ"ה עמוד ב' על קמצא ובר קמצא, זה שהוא הוציא אותו באמצע סעודה ולא רוצה לשלם לו ובייש אותו ליד כולם, בגלל השנאת חינם נחרב בית המקדש. לומר לך ששקולה שנאת חינם כנגד שלוש עבירות שחמורות בתורה. שנאת חינם? מה קרה? אז אני לא אוהב את חבר שלי, אני לא מסתדר איתו. אתה לא מדבר עם אחד מהשני כמה שאני... בסדר, אז מה? יותר חמור מגילו... יותר ממה שבן אדם הורג אחד את השני. מתחתן עם מישהי שבשבעה עריות, גילו עריות, שחוד עבודה זרה, יותר חמור שנאת חינם. שקולה שנאת חינם כנגד שלוש עבירות. א', איך יכול להיות? בגלל שנאת חינם החרב את המקדש, הקדוש ברוך הוא הגלה אותנו בין המון. 2,000 שנה אנחנו בגלות, ולא נבנה בית המקדש השלישי. אומרים חז"ל בירושלמי, שכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. מה, בגלל שנאת חינם? איפה כתוב בתורה שאם מי שלא אוהב אחד את השני, בגלל זה נחרב בית המקדש? איך אפשר להסביר את זה?
אני לא מכבד אחד את השני, לא אוהב אחד את השני, כמו שלוש עבירות החמורות בתורה. אבל גם כן צריך להבין את הסתירה. פעם אחת אתה אומר שזה בגלל שלא בירכו בתורה תחילה, לא למדו תורה כמו שצריך, ופעם אחת בגלל שלוש עבירות, או שנאת חינם, מה הולך פה? אלא אם נתבונן, נראה שחז"ל לא שואלים למה נחרב בית המקדש. חז"ל לא אמרו, תשמע, נבוכדנצר הגיע, יותר מדי חיילים, תשמע, לא הסתדרנו אסטרטגית, תשמע, היינו מעט נגד רבים, תשמע, יכולים להסביר את זה טכנית, איך הוא עשה מצור על ירושלים, איך פרצו את החומות ירושלים, איך שרפו, איך עשו, תשמע, אפשר להסביר את זה. מה לא אומרת דבר טכני, דבר גשמי? הגמרא יודעת, וכל דעת יודע, שאם קורה משהו לעם ישראל זה בגלל דבר רוחני, זה לא בגלל דבר גשמי. אנחנו הרבה פעמים קורא לנו כל מיני דברים. למה קורה לי ככה? למה לא הולך לי בעסק? למה לא הולך לי זה? למה אשתי התהפכה עליי? למה הילד לא שומע? למה יש לי בעיות כל הזמן? רופאים אחרי כל מיני בעיות? למה? יש לכל דבר סיבה רוחנית, אל תשאל למה. זה בגלל המעשים שלנו. הגמרא אומרת בקידוש עם פי בית עמוד בית. מימיי לא ראיתי ארי סבל ושועל חנווני. פעם ראיתם שועל עומד חנווני? איך יכול להיות? הם מתפרנסים שלא בצער. אני שנבראתי לשמש את קוני, אינו דין שהתפרנס שלא בצער. אנחנו נזר הבריאה, איך יכול להיות שאנחנו צריכים להצטער ולעמוד כל כך קשה? אלא שראותי את מעשיי וקיפחתי את פרנסתי. המעשים שלנו הם שגורמים לנו את הבעיות בפרנסה, הם שגורמים לנו את הבעיות בחיים, הם שגורמים לנו את כל הצרות והאיסורים. התורה, הגמרא באה ושואלת על מה עבדה הארץ, מה הסיבה הרוחנית שהייתה לעם ישראל? כל מקום שתראו בכל האורך, כל ההיסטוריה. ויעזבו עם ישראל, ויסרו מן הדרך, מיד ויבוא עמלק, מיד ויבוא אמן, מיד ויבוא פלישתים, מיד ויבוא נבוכדנצר, מיד, כל הצרות והבעיות, רק ברגע שסרו מהר מן הדרך, רק התחילו להתלונן, רק התחילו לעשות, לעבוד עבודה זרה, כמו עגל מסכה, כליה, היה להם פה הרוגים, פה מגפה, רק התחילו לזנות והעריות בבנות מואב, תראה, 24,000 מתו בפרשה שעברה. למה? דבר רוחני. יש פה חוסר ברוחניות, מיד מקבלים מכה. למה זה עובד ככה? משל, למה הדבר דומה? למלך, שהיה לו בן, שגידל אותו ורומם אותו שנים, נתן לו כל כך חינוך טוב, הבן הגיע לגיל הטיפוס עשרה, התחיל למרוד, התחיל לעשות כל מיני שטויות, התחיל לגנוב, ללכת לכל מיני מקומות לא טובים, להתחבר לכל מיני חבר'ה לא טובים. האבא אמר לו, תשמע, אם אתה לא מתנהג כמו שצריך, אתה בן של מלך. אתה לא מתנהג כמו שצריך, אני מוציא אותך מהמון, אתה גורם לי בושות. אני מסתובב ברחוב, אומר לה, הבן שלך, הבן שלך, תראה איך הוא מתנהג. לא היה ברירה, אמר לו, תפוס את הרגליים שלך, עוף החוצה. ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. קצה, ראשי תיבות, קום צא החוצה. קום צא החוצה, העיף אותו מהארמון. שלח אותו ליער. אמר לו, אבא, מה אני אעשה פה? אני לא מעניין אותי, תרד מהר מהכרכרה, אתה פה נשאר, אני... אתה לא חוזר יותר לארמון. הבן התחיל לבכות, לא יודע מה לעשות, יאללה, לא צריך, יאללה, אני אעזור. המלך עשה סיבוב מאחורי היער, שם עצמו מסכה של דוב, ועמד מהצד לראות איך הבן מסתדר, איך, מה קורה שם. והבן מתחיל ללכת, מחפש אוכל, מחפש זה, פתאום הוא רואה אריה, פתאום הוא רואה זאבים, מתחיל לצרוח, מתחיל לבכות, לא יודע מה לעשות. לרוץ לפה, לרוץ לשם, אבא, אבא, מה קורה? אבא, אבא, תציל אותי, אבא, אין, אף אחד לא שומע, אף אחד לא. כעבור שעה, פתאום הוא רואה דוב, הוא לא מבין מה, מתחיל לצרוח, מתחיל לפחד, אבא תציל אותי, מי יכול לשמוע לו? עד שהוא ראה שבאמת הבן שלו בוכה, באמת הבן שלו מצטער, הוריד מיד האבא את המסכה ואומר לו, בוא בני יקירי, בוא אני אציל אותך, אני אקח אותך בחזרה לארמון. אמר לו, למה עשית לי את כל, למה הפחדתי כל כך? אמר לו, כל מה שרציתי זה כדי שתחזור אליי, זה כדי שתאריך מה שאני, נהיה בקשר בחזרה. אותו דבר הקדוש ברוך הוא. לפעמים הקדוש ברוך הוא נמצא בהסתר פנים. הקדוש ברוך הוא מתחפש נמצא בהסתר פנים, שם על עצמו מסכה של ג'יהאד האיסלאמי, החיזבאללה, החמאס, כל מיני, שם על עצמו מסכה שכל מיני, שכאילו אנחנו חושבים שזה הם מציקים לנו. והקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו. רוצה אותנו שנחזור בתשובה, שולח לנו איתותים, שולח לנו מסרים. בואו תחזרו, בואו תתקרבו, תראו כמה עזבתם, כמה רוחניות חסרה, כמה אתם צריכים עוד להתחזק, כמה יותר... נוצר עוד קשר ביניכם. עד שאנחנו זועקים, אבא, אבא, עד שאנחנו פתאום רואים את השם יתברך, רואים ניסים גלויים, רואים איך הקדוש ברוך הוא מציל אותנו. כמה ניסים אנחנו ראינו השבוע, כמה שבוע אחד
מעלה מאלף טילים בקושי פצועים, הרוג אחד בקושי. כמה ניסים גלויים. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נחזור אליו. על מה עבדה הארץ? חז"ל אומרים, למה, מה היה הרוחניות של עם ישראל? שהם כל כך הידרדרו למצב כזה שהקדוש ברוך הוא הרס את בית המקדש, שרף אותו, נשחטו שם, שפכו דמם כמים מסביבות ירושלים. אומרים חז"ל ששפך הקדוש ברוך הוא חמתו על עצים ואבנים. כבר הסברנו למה אנחנו בוכים, האם זה עצים ואבנים, האם אנחנו בוכים על רוחניות של בית המקדש. אבל מה היה המטרה של הקדוש ברוך הוא? כדי לעורר אותנו, כדי שאנחנו נחזור בתשובה, כדי שאנחנו נתעורר. כמו שסיפרתי את המשל על אותו עורך דין שעמד, היה לו משרד גבוה במניין במנהטן, והוא עבד שם במשך 10 שעות ביום, ולקראת אחרי צהריים הוא היה כל פעם הולך חוצה, יש לו סיגר, $300 סיגר, היה נושם אוויר, והיה ככה מטייל בגג שם. והיה שם דלת מיוחדת שאם אתה לא לוחץ את הקוד בזמן, אתה ננעל. אין, זה ננעל בחוץ עד שמישהו אחר צריך לפתוח מבחוץ. הוא יצא להסתובב בחוץ, נשם אוויר כמו כל יום, והנה אחרי שעה הוא בא לפתוח, מנסה, בטעות צחץ קוד אחר. ננעל לו הדלת, לא יודע מה לעשות. התחיל לצעוק לאנשים למטה, תעזרו לי, אף אחד לא שומע אותו. לא יודע מה לעשות, ניסה לזרוק כסף, התחיל לזרוק מלא, מה שהיה לו בזה, מלא מטבעות. אנשים רואים מטבעות על הרצפה, מתחיל מהסוף, רואים כסף מהשמיים. לא יודע מה, לקח בוכתה של דולרים, זרק למטה, אנשים רואים דולרים מהשמיים, טנקס בנג'מין, תודה רבה. לקחו את הכסף, ולא, אף אחד לא מתייחס ל... התחיל לזרוק בגדים, התחיל לזרוק נעליים, זרוק על אנשים, אף אחד לא מתייחס, לא, אף אחד לא מבין. עד שהוא לא ידע מה לעשות, רואה שם על הגג לבנים, רואה אבנים ב... על הגג, התחיל לזרוק אבנים. התחיל לזרוק אבנים, מה זה? מי זה זורק פה אבנים? מה זה? אנשים התחילו להסתובב, אז התחילו לקלוט מה קורה אז. אמר להם, אני נמצא במצוקה, עלו ועזרו לו. ומה הקדוש ברוך הוא זורק לנו? נותן לנו פרנסה, נותן לנו חיים טובים. הנה, תסתכלו עליי, תראה כמה אני נותן לך, תראה כמה אני עוזר לך, תראה איך הצלחת פה, תראה איך אתה נשוי עם ילדים ואישה, ויש לך בית, יש לך כסף. וזורק לנו דברים טובים, לא מתקרבים. בוא תעשה משהו, בוא תבוא לבית כנסת, בוא תניח תפילין, בוא תתחזק, תגיד ברכה אחת ביום, בוא תותו לידיים, בוא תתחזק בתארת המשפחה, בכל דבר שאדם יכול, אדם לא מתייחס, עד שלפעמים הקדוש ברוך הוא צריך לזרוק לנו אבנים, צריך לזרוק לנו רקטו, צריך לזרוק לנו קסמים, ושלעורר אותנו, תתעוררו, תסתכלו למעלה, תזעקו, אני רוצה שתתקרבו אליי. עם ישראל באותה תקופה, אומר הר"ן בנדרים מדף פי א', איך יכול להיות ששאלו לחכמים ולנביאים ולא ידעו? למה עבדה הארץ? איך יכול להיות? אומר הר"ן, מצאתי במגילת סתרים של רבנו יונה, שבאמת עם ישראל באותה תקופה ישבו ולמדו תורה, עסקו בתורה. אז איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אמר, על עוזבם את תורתי? לכן הנביאים והחכמים לא ידעו לפרש על מה עבדה הארץ, הם ישבו ולמדו תורה. אז מה יכול להיות שנגרם את החורבן מבית המקדש? לכן הם לא ידעו על מה עבדה הארץ, עד שהקדוש ברוך הוא אמר, על עוזבם את תורתי. מה הכוונה? שלא בירכו בתורה תחילה. אומר הר"ן, שהתורה לא הייתה חשובה להם כל כך שיצטרכו לברך עליה. מה, אני צריך לברך על התורה? בסדר, עוד איזה חוכמה, עוד איזה ספר, עוד איזה בייבל. מה, אני צריך לברך עליה? כמו עוד איזה חוכמה, יכולים לשבת רגל על רגל וללמוד תורה, יכולים. לא הייתה התורה חשובה להם כדי שיברכו עליה, לכן הם היו מזלזלים בתורה. לכן עבדה הארץ. החיסרון היה פה בפנימיות של עם ישראל, שלמדו את התורה בכלילות, לא היו מחוברים לתורה, לא היה להם קשר לתורה, לכן התורה לא הגינה להם. הגמרא עומד בסוטה כ"א, שהתורה מגנה ומצלה בעידנא דאסיק בה. תורה מגינה ומצילה על האדם משעה שלומד תורה. תורה מצילה על האדם אפילו ממלאך המוות. הגמרא מספרת בשבת דף ל' על דוד המלך, מלאך המוות בא לקחת אותו, הוא לא יכל לגעת בו כל זמן שהוא למד תורה. הגמרא מספרת גם במועד קטן, מדף כ"ה, על רבשי, שאמר לו, חכה חכה, יש לי זמן, אני צריך לחזור ללימוד, תבוא עוד 30 יום. בזמן שאדם לומד תורה, אי אפשר לגעת בו. בזמן שעם ישראל עוסקים בתורה, אף אחד לא יכול שהכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו. ברגע שיש חיסרון בתורה, אין קשר בינינו לבין בורא עולם, על ידי התורה, זה מה שהקשר בינינו לבין בורא עולם, ממילא באים הצרות. לכן כשעם ישראל לא עסקו בתורה מספיק ולא למדו תורה מספיק, זה מה שגרם להם לחורבן בית המקדש. אבל יותר מזה, מה היה הפנימיות? מה החיסרון מזה שלא עסקו בתורה? בסדר, למדו תורה, אבל לא למדו כמו שצריך. לא בירכו בתורה תחילה. בשביל זה להחריב את בית המקדש? בשביל זה להגלות את עם ישראל, לעשות קורבן חורבן ראשון, חורבן שני?
כל כך הרבה צרות ואיסורים, 2,000 שנה אנחנו בגלות בגלל שלא ברכו בתורה תחילה, איך זה יכול להיות? אלא הביאור בזה, שמה שלא ברכו בתורה תחילה, זה היה הסיבה לכך שהם יידרדרו כל כך ועברו על כל העבירות של, של כתובות בתורה. למה? כי הגמרא עומד בקידושים. דף למד עמוד ב', בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. לולי התרופה הזאת של התורה, אי אפשר להילחם נגד היצר הרע. אנשים חושבים, לא, אני מסתדר עם היצר הרע, אני בסדר, אני לא מפריע לי מה שאני רואה ברחוב, מה שאני שומע, אני מסתדר. לא, לא, בלי התורה אדם יכול להיות פרא אדם, יכול להיות בהמה, יכול לעשות מה שרוצה. אם לא היה משטרה ולא היה זה, אדם יכול לגנוב ולאנוס ולעשות מה שרוצה, להיות כמו בהמה. חס ושלום, בלי תורה אין אפשרות להילחם נגד היצר הרע. מה שלא עסקו בתורה תחילה, זה היה הסיבה לכך שהם יידרדרו לגילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. זה היה הסיבה לכך שהם יידרדרו לכאלה עבירות. בגלל שהם לא עסקו בתורה מספיק. ולכן הקדוש ברוך הוא בא והחריב בית המקדש. בגלל המצב הרוחני המידרדר שלהם. וכמו שהסביר את זה המגיד מדובנה. מגיד מדובנה אמר משל למה הדבר דומה. מלך אחד הלך ברחוב, היה עושה כל יום טיול בקרקרה שלו, ללשום אוויר צח, שעה כל יום טיול עם המשרתים שלו, והנה הוא שומע, ננה, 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 ניגון של כינור בדרך. האוטו של הגלידה. הוא התקסם מהנגינה הזאת, ואמר לדרייבר שלו, בבקשה, בבקשה, בוא נתקרב לשמוע מאיפה מגיע, איזה כינור, איזה יופי, איזה נגינות. אני ממש מתענג על זה. נסו 20 דקות, הגיעו לאותו מקום, פתאום רואים איזה נער מסכם בלי יחב, בלי נעליים, בלי כלום, עם איזה כובע הפוך, זה שמישהו יזרוק לו איזה כמה שקלים, ומנגן בכינור, כל כך יפה. אמר לו, מלך, מהר, מהר, בוא. בוא תעלה לכרכרה. אמר לו, מה, אני לא גנבתי, לא עשיתי כלום. אמר לו, לא, לא, אני מאוד אוהב את הניגון שלך. בוא תעלה לכרכרה, אתה תנגן אצלי בארמון. אמר לו, מה? אתה מסדר לי עבודה אצלך? אל תדאג, אני אסדר לך אחלה סוויטה, עם ג'קוזי, עם כל מה שאתה רוצה, אתה רק תנגן לי 3 שעות ביום. אמר לו, מה יכול להיות יותר טוב מזה? לקח אותו, הלביש אותו, החליף לו את כל הבגדים, שם אותו מאלפיגר, שם לו פולו, שם לו את כל המותגים, סידר אותו בחדר כמו שצריך, והוא היה מתענג, יושב מנגן לו, והמלך ככה היה מרדים אותו, כל יום. אחרי חודש, חודשיים, פתאום המשרתים רואים, בואנה, מה זה? קיבל כזה ג'וב, אנחנו פה 10 שנים, אני קורא את עצמי, אני בקושי משקה את העציצים של החדר של המלך. אתה נותן לו כזאת פריבילגיה, אתה יושב לידו? התחילו לחלך עליו, חביבי. הבן אדם גונב, הבן אדם מדבר עליך לא טוב, אתה לא מבין שאחרי שאתה נרדם הוא גונב לך מהזה, הוא אומר עליך כל מיני דברים. המלך לא מתייחס. המלך אני מדבר איתך, לא מתייחס, תצאו מהחדר. באו עוד שרים, סיפרו לו, תשמע, הוא עושה לך ככה, הוא שבר לך כמה כלים, הוא העלים לך את הכלים החשובים שלך, התחילו לחלך עליו, להוריד אותו מה... לא התייחס המלך. יום אחד, אותו בחור, לקח ככה חופשה, איזה יום, לטייל בחוץ, טיפס על איזה עץ, לקטוף איזה משהו, בום. נפל מהענף, שבר את היד. שבר את היד, מיד פינו אותו לבית חולים, ואמרו לו, תשמע, יש לך זיהום, יש לך אינפקציה, צריכים לקרות לך את היד, אין מה לעשות. מה אני אעשה עכשיו? אין מה לעשות, אתה רוצה למות? צריכים לקרות לך את היד. קרתו לו את היד, מסכן, בא כולו לארמון של המלך. המלך אומר לו, מה זה? אומר לו, מה, אני נפלתי את זה, סיפר לו. אמר מיד למשרתים שלו, תיקחו אותו, מיד תתלו אותו. כל המשרתים היו בהלם, מה? מסכן הבן אדם, הוא עכשיו חזר מבית חולים, אתה אומר, תתלו אותו, עד עכשיו אנחנו דיברנו. במשך שבועות אתה לא שומע. עכשיו שהוא נמצא במצב קשה, אתה אומר, תתלו אותו מיד למוות? אמר להם, אני אסביר לכם. כל זמן שהוא ניגן לפניי, כל זמן שהייתי מתענג מהניגון שלו, לא אכפת לי מה שהוא עושה. מה אכפת לי מה שהוא עושה? אני מתענג ממנו, אני נהנה ממנו, אני שומע את הניגון שלו כל יום. אבל עכשיו שאין לי את הניגון, אין לי מה שינגן לי, אז מה הוא שווה? אז עכשיו אני מעניש אותו על כל העבירות, על כל מה שהוא דיבר, על כל מה שהוא מרד בי, כל מה שהוא עשה עד עכשיו, אני עכשיו מעניש אותו, מגיע לו עונש מוות. מה המגיד מדובנה אותו דבר? עם ישראל שהיו באותה תקופה, כל זמן שלמדו תורה, כל זמן שהתורה הייתה מתנגנת בבתי כנסיות ובתי מדרשות, הקדוש ברוך הוא לא התייחס לשאר העבירות, בסדר? עושים עבירות, חוטאים, נופלים, אבל התורה, האור שבם, היא החזירם למוטב. התורה, האור שבתורה, יחזיר את האדם למוטב. יש כוח באותיות של ספר תורה, שאדם מצביע ספר תורה. צריך להסתכל באותיות, זה משפיע מאוד על האדם, יראת שמיים. האור שבתורה, תחזיר אותם למוטב. הקדוש ברוך הוא לא התייחס לשאר העבירות.
אבל ברגע שהתחילו לזלזל בתורה, ברגע שהתחילו לא לברך על התורה ולא לעסק בתורה כמו שצריך, ממילא העניש אותם על גילוי עריות שפיכות דמים ועבודה זרה. ממילא לפי זה אין סתירה בין הגמרות. באמת בית המקדש נחרב בגלל שלא בירכו בתורה תחילה, בגלל שלא למדו תורה. וגם נחרב בגלל גילוי עריות שפיכות דמים ועבודה זרה וגם בגלל שנאת חינם. אבל זה רק הייתה התוצאה. ומאיפה היה המניע? בזה שלא למדו תורה. לא היה הניגון מספיק של התורה. הקדוש ברוך הוא העניש אותם על שאר העבירות. שהקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש כדי לזעזע אותנו, כדי שאנחנו, שהיינו מאופנתים לבית המקדש, שהיינו כל כולנו עיניים לבית המקדש, וסיפרתי על אותו, מה הקדוש ברוך הוא הרוויח בזה שהחריב את בית המקדש? נו, החרבת, שרפת, חילך חמתו על עצים ואבנים, מגלה אותנו בין האומות, נו מה, עכשיו אנחנו בלי חומת ברזל מפסיקה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, מה הרוויח? אז סיפרתי משל אותו אחד שהיה צייר, אומן, במשך חודשיים צייר ציור על ההר, על נוף מדהים, והנה, אחרי חודשיים אמר לחבר שלנו, אני רוצה להראות לך את הציור שלי, אני אעמוד פה, על ראש ההר, ואתה תלך אחורה, תגיד לי איך הציור, מה אני צריך שנות, כי אני לא יכול לראות את הציור. והנה, הוא הולך אחורה, הולך אחורה עם הציור, אחרי שכמה חודשים עמל עליו, והוא אומר לחבר שלנו, נו איך זה, נו איך זה, הולך עד אחורה, פתאום חבר שלו, בא, קרא לו את הציור לגזרים. ותגיד לי, אתה משוגע, מה אתה עושה, אני עמלתי עליו כל כך הרבה, מה אתה קורא לי את הציור? אמר לי, אתה משוגע, אם לא הייתי קורא עכשיו את הציור, הייתי עכשיו צריך להספיד אותך בהלוויה שלך. אמר לו, למה? אמר לו, תסתכל מאחוריך, עוד סנטימטר אתה נופל מהצוק. עוד סנטימטר, היית כל כך מאופנת על הציור, שלא שמת לב, שאתה נופל מהצוק. אותו דבר, עם ישראל. היה להם את בית המקדש. מה אכפת להם? בן אדם עושה עבירה, מביא קורבן. מה הבעיה? מבזבז 400 דולר בחודש, יש לו 10 בהמות, כל פעם מביא קורבן, עשיתי עבירה פה, מביא עוד קורבן, מביא חטאת, מביא אשם, מביא קורבן עולה, קורבן יורד, יכול לחגוג! מה הבעיה? אני רק מחבט את הכפתור שמציק לי. לא היו! בית המקדש היה כדי שעם ישראל יהיה חיבור בינה לבין הקדוש ברוך הוא. שיהיה קונקשן בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אפילו בין הגויים. בית בתפילה יקרא לכל עמים, אפילו גוי היה מתפלל לבית המקדש, ענה מיד. היה חיבור בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. וברגע שהשתמשו בזה, אדרבה כדי למרוד, כדי לעשות עבירות, ולא היה חסר הקדוש ברוך הוא. הם היו כל כך מאופנתים לבית המקדש, הקדוש ברוך הוא בא וקרא את בית המקדש. החריב את בית המקדש כדי לעורר אותנו, כדי לזעזע אותנו, להראות לנו כמה הקדוש ברוך הוא רוצה שנחזור בתשובה, כמה אנחנו צריכים להתחזק באהבת חינם, כמה מחלוקות, לשון הרע ורכילות, וכמה היום שנאה בין אנשים, בין כל מיני קבוצות, בין עדות, בכל מיני... אנחנו צריכים כל אחד לחזק. מה אני יכול לבנות בית המקדש? בית המקדש השלישי לא בנוי מהאבנים, כתוב במדרש, בנוי מדמעות. בנוי מהדמעות שלנו, של עם ישראל. שאנחנו נגיד, הקדוש ברוך הוא אין לו בית. הקדוש ברוך הוא מסתובב לי, אין לו בית, אני יש לי בית, יושב במסגן. יושב, כל אחד יש לו בית. הקדוש ברוך הוא מסתובב, אין לו בית, שכינה בגלות. אנחנו כולנו בגלות. הקדוש ברוך הוא רוצה שנחזור אליו, רוצה לעורר אותנו שנשוב בתשובה. לפעמים הוא משתמש באבנים, לפעמים הוא משתמש בכל מיני כלים כדי לעורר אותנו. ואנחנו צריכים, במיוחד בתקופה הזאת, שנמצאים בזמן מלחמה של צוק איתן, בזמן שקשה לעם ישראל, שאנחנו אויבים מבית ומחוץ, כבשה בין 70 זאבים. הקדוש ברוך הוא שולח, כתוב שלמה יש כל כך הרבה גויים בעולם, כדי שעל ידם, הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו בתשובה, על ידם כדי שהם יעוררו אותנו. כתוב, גדולה שרת הטבעת, הגמרא אומרת במגילה י' של אמן, רק אמן עלה לשלטון, יותר מ-48 נביאים שהתנבאו לעם ישראל. למה? כי ברגע שאמן פתאום התחיל לעשות כליה, אמר להשמיד ולהרוג, החזיר את עם ישראל בתשובה יותר ממה ש-48 נביאים התנבאו להם. כמה נביאים היו להם ואף אחד לא שמע. למה? כי כשיש פחד, כשיש זה, אנחנו יותר מתעוררים, אבל לא צריך להגיע לזה. אנחנו צריכים לחשוב מה אני יכול לתרום, מה אני יכול לעשות למען בורא עולם, מה אני אתחזק עכשיו, להניח תפילין כל יום, לא לשכוח. לא יום כן, יום שכחתי, יום שכחתי בחנות, אני רואה אנשים, תפילין שלהם חודשים בבית כנסת על הכיסא. מה אני יכול להביא את השכינה לעיר הזאת, לבוא למניינים, לחזק, להתחזק בתורה? מה אני קושר בתורה? אנשים אומרים, אין לי זמן לבוא לשיעור. אני קושה לי, אני זה. אבל אדם צריך להתחזק שלפחות פעם משבוע לבוא לשיעור תורה. תבוא, תשמע דברי תורה, כמה אדם יכול? יש לך זמן לשבת לראות משחק, יש לך זמן לשבת לראות כל מיני דברים, לדבר בבית, סתם. תבוא לשיעור תורה, תתחבר לתורה, שבזמן שעם ישראל מנגנים בתורה, אז ממילא הקדוש ברוך הוא מצילנו מכל אויבינו מסביב, השם יזכנו. 40 דקות. שבעזרת השם... הרי כל פעם שיש שיעור
כשאתה עושה משהו לשיעור תורה, אז בשביל מה לבוא עוד פעם לשיעור תורה? כל שבוע צריך לבוא, כל יום אתה אוכל, כל יום אתה הולך לשירותים, כל יום צריך ללמוד תורה. זה הזכות שלנו, של עם ישראל. כמו שראינו בפרשה הזאת, שמשה רבנו שלח אלף למטה, אלף למטה. אלה שלמדו תורה אלף, כנגד אלף בחורי ישיבות. כאילו לי, אלה שלמדו תורה, לא היו מנצחים במלחמה. שגמרא עומד בסנהדרין מ"ט, לולי שיואב היה יוצא למלחמה, לא היה יכול לצאת למלחמה בלי שדוד המלך למד תורה, ודוד המלך לא יצא למלחמה בלי שיואב למד תורה. רק בזכות התורה אנחנו ננצח. אם לא בריתי יומה ולילה חוקת שמיים וארץ עושה, כולנו נתחזק, בעזרת השם שיהיה הדברים לנו נשמת. ובגימה רוח ה' תניחנו מגנה עדן, שתחזק כולנו באהבת חינם, נזכה לבניין בית המקדש במהרה בימינו. אבי חננה, בבקשה, אומר, יוצא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפי כך ובאנו, תורה מצוות שלך. איך אתה עושה סטופ? פה הרבה, גם כן. שם. למה סטופ? לא נקרא. סטור האדום? אה.